שמי אבי ויזל, אני מ-IBM, יש לי כמה תפקידים, אחד התפקידים זה קוונטום אמבסדור. IBM היא החברה היחידה היום בעולם שבעצם מוכרת מחשבים קוונטיים החוצה, והאקוסיסטם, או מה שאנחנו קוראים זה נטוורק, של IBM, או של החברים שעובדים עם IBM, הוא הכי גדול. אני רוצה לספר לכם טיפה על המחשב, אין לי זמן להסביר את הטכנולוגיה, אני רוצה לספר לכם על מימושים, מה באמת עובד כבר היום, לאן אנחנו עתידים ללכת קדימה. אז נכון מה שנאמר מקודם, 200 מיליון שקל הושקעו, מוצאים בעצם למימון של מעבדה קוונטית תוך שנה מהיום, ו-1.4 מיליארד שקל כבר ממומנים לפני למעלה משנתיים. אפשר לעבור למצב של מצגת, הנה. הכל בסדר, תריץ אותו. טוב, זה המחשב, זאת המכונה, בסדר? אני אנסה טיפה להסביר, באמת אין לי זמן, אבל בואו ננסה להבין מה הרעיון מאחורה. אוקיי. זרימו איתי רגע בבקשה עד הסוף, בסדר? פשוט מאוד. במה עוסק מחשב בתכלס? מעל כל המילים הגדולות וכל הרעיונות וכל התחכונים האחרונים שיש למחשבים, בסוף זה איזשהו שער לוגי, טרנזיסטורים שאנחנו מכירים מהלימודים, שיודע לקבל שתי צורות רמות של אנרגיה שמתורגמות ל-1 ו-0, עושים עליו כל מיני מניפולציות מתמטיות, קבלים תשובה, ממשיכים עליו. הרעיון לא השתנה. מה השתנה? אני לא מכניס עכשיו 3 וולט או 5 וולט. אני לא מכניס עכשיו אנרגיה חשמלית. אני משתמש באיזשהו רעיון מאוד מאוד מעניין, שחוקרים אותו כבר למעלה מ-100 שנה, איינשטיין וכל החברים עד היום, וזה אותם חלקיקים של האטום. יש כל מיני סוגי אטומים, יש כל מיני סוגי חלקיקים, יש להם תופעה מאוד מעניינת. אני ממש מתנצל שאין לי זמן להסביר, מרתק לגמרי, אותי לפחות ברמה האישית, אבל פתאום יש מושגים חדשים, כמו דואליטי ואינטרפירנס, או התהפכות בעברית, וסופרפוזיציה, ואנטנגלמנט, מאוד מאוד מסקרן. מה שזה אומר, שחלקיק בניגוד לשולחן או כיסא, או לא משנה מה, כדור, יודע להיות נמצא בשני מקומות באותו זמן, או לעבור ממקום למקום באפס זמן. זה נשמע לא הגיוני, זה נוגד כל האינטואיציה שלנו כבני אדם, אבל זה נחקר כבר למעלה מ-100 שנים, התחיל מאיינשטיין, וזה נמצא נכון. לא רק שזה מעניין שהוא יודע סטטיסטית להיות בשני מקומות בו זמנית, אפשר לקחת שני חבר'ה כאלה, שני חלקיקים כאלה, ולחבר ביניהם, לייצר ביניהם שזירה או entanglement, ואז ברגע שאחד משתנה, יש עליו איזושהי פאזה או קורה לו משהו, לחבר שלו קורה את אותו הדבר. וזה לא משנה כמה הם מחוקים אחד מהשני. הם יכולים להיות בפלנטות שונות. גם אין זמן להסביר, הוכח כנכון. למה זה מעניין אותי? מהטעם הפשוט שאם יש פה חלקיק שיודע להיות בשני מקומות שונים בו בזמן, מבחינתי הוא יכול להיות בעל שני רמות מידע בו זמנית. הוא יכול להיות גם אחד וגם אפס. מה שאם אני אחזור לשקף הקודם, אני יכול להכניס לאותה רגל לוגית חדשה של המחשב הקוונטי, חלקיק של אטום, שיודע לקבל גם אחד וגם אפס. ואם אמרתי שאני יודע לייצר שזירה בין שני חלקיקים, יש לי פה אחד ואפס ופה אחד ואפס, באינפוט לשער הראשון בתחילת החישוב, יש לי כבר 4 מצבי בסיס. מה שאני מנסה לומר, שמחשב עם קיוביט אחד, קיוביט זה המקבילה של מחשב עם ביט אחד, שזה קוונטום ביט, יש לו שני מצבי בסיס. עם 2 ו-4 וכו' וכו', הבנתם את הרעיון. מה שאני רוצה להגיד בגדול, זה שמחשב קלאסי, שרוצה לבצע חישוב, מחשב רגיל שאנחנו מכירים, שרוצה לבצע חישוב מופרע, ירוץ בכמה תהליכים מקבילים, זאת אומרת שמחשב עם 1 קיוביט יעשה בבת אחת מה שמחשב רגיל יעשה בשני תהליכים מקבילים. מחשב עם 16 קיוביט יעשה בבת אחת מה שיעשה מחשב רגיל ב-65,000 תהליכים. מחשב עם 35 קיוביט, הבנתם את הרעיון. היום IBM הוציאה מחשב עם 127 קיוביט. זה המחשב הכי פורץ דרך שנמצא בשוק. עכשיו, תבואו ותגידו, אוקיי, אז מה אתה מספר לי, על מחשב יותר מהיר? לא, אני לא מספר על מחשב יותר מהיר. אני בליגה אחרת. אם הייתי עד עכשיו בקט רגל לילדים, היום אני בליגת האלופות, לא בישראל. אני במגרש משחקים אחר לגמרי, ואני יכול לבצע חישובים אחרים לגמרי. עוד שקף שמדבר על מספרים, אפשר לדלג עליהם. זה המחשב, ככה הוא נראה, אוקיי? עכשיו, הוא נראה כמו איזה נברשת של איזה אציל פולני מהמאה ה-18,
בסוף בסוף, המעבד שלו, שנמצא פה למטה, קשה לי להראות כרגע, לא שונה ממעבד של מחשב שאתם מכירים בבית. כל הנברשת הענקית הזאת רוצה להביא שני תנאים בסיסיים למחשב כדי לתפקד. אתם מבינים, אני מדבר על חלקיקים של אטום. כדי שהאטום ידע לתפקד ואנחנו נוכל לשלוט על האטום, על החלקיק של האטום, שלא יתפזר ויעשה שטויות, אני צריך שני תנאי בסיס. חושך מוחלט, כי אתם יודעים, באור יש גם כן חלקיקים שנקראים פוטונים. אז זה כמו במשחק ביליארד כזה, אם יש לי שם איזה כדור שמפריע, פתאום הוא יכול לקבל אזימות. אז אני לא רוצה שם פוטונים, אני רוצה חושך מוחלט, ואני רוצה טמפרטורת אפס מוחלט. כי כל שינוי בטמפרטורה, טיפה חום, אתם למדתם פיזיקה, כימיה, נכון? זה מתחיל לזעזע אותו, ואין לי שליטה על המניפולציה שאני עושה על החלקיק. זאת אומרת שכל הנברשת הענקית היפה הזאת, המרשימה הזאת, בסך הכל אוסף של מקררים ומדחסים. אם תהפכו את המקרר שלכם מאחורה בבית ותראו את הדבר הזה, זה אותו דבר, פשוט מזהב. המעבד הוא אותו מעבד. המטרה להכניס בתוך המעבד את אותם, לשלוט באותם חלקיקים שנמצאים שם, לעשות עליהם איזשהם חישובים ועיבודים ולקבל תשובה. עכשיו תראו, המחשב הקוונטי בניגוד למחשב הקלאסי לא בא להגיד לכם כמה זה 3 כפול 3. זאת לא הסיבה. המחשב הקוונטי רוצה להתמודד, וכאן אולי יכול לעניין אתכם, עם כל מיני מטלות סטטיסטיות סופר מורכבות, שמחשב קלאסי ייקח לו ים בזמן לבצע. שבועות, חודשים, שנים, אולי אלפי שנה, כמו למשל לפצח את ה-RSA. RSA זה שיטת ההצפנה המקובלת היום בשוק, כולם יודעים איך לפרוץ את ה-RSA. אבל לקחת מחשב ולגרום לו לפרוץ את ההצפנה שבאמצעותה אתם יכולים להעביר את פרטי כרטיס האשראי שלכם, ייקח למחשב החזק ביותר אלפי שנים. מחשב קוונטי, ואני מסייג בתיאוריה, יודע לעשות את זה בעניין של דקות בודדות. למה בתיאוריה? תכף אני אסביר. אז זה המעבד. בפנוכו יש את אותם חלקיקים, את אותם קיוביט. כל הנברשת הזאת בעצם אמורה לספק את התנאים האופטימליים לעבודה. אז אם אני מסכם מה שאמרתי עד עכשיו, יש לי מחשב קלאסי עם ביטים של 1 ו-0, פה יש לי מחשב קוונטי שיש לו קיוביט שיודע לייצג גם 1 וגם 0, עליו אני אעשה כל מיני עיבודים סטטיסטיים ואני אקבל תשובות. דיברתי גם על אנטנגלמנט, על שזירה, זאת אומרת שאני מעלה בסדר גודל, אני מעלה בריבוע את כמות האפשרויות שאני מכניס לתוך השערים החדשים האלה כאינפוט, כי זאת יחידת אינפורמציה שהיא הרבה יותר גדולה שעליה אני יכול לשחק. מה שמביא לי 1001 אפשרויות וקורלציות שבמחשב קלאסי אין מצב שאנחנו משתמשים בזה. דיברתי הרבה על סטטיסטיקה. מי שלמד סטטיסטיקה, ורובנו מן הסתם עשו את זה באוניברסיטה בשלב מסוים, יודע שאני מקבל ים בתשובות, ואני צריך לחפש את התשובה בסבירות הגבוהה ביותר. וכל מה שבסבירות הנמוכה יותר או תשובה אקראית, מבחינתי זה לא רלוונטי. הגיוני שבמחשב קוונטי אני אריץ את אותה בקשה, את אותה שאילתה, את אותה דרישה סטטיסטית, אלפי פעמים, כדי למצוא מה חוזר בסבירות הגבוהה ביותר. אבל זה בסדר, כי זה עניין של עוד כמה דקות, לעומת עוד כמה אלפי שנה במחשב קלאסי. אני אתן לכם דוגמאות, אוקיי? זה המפלצת הכי גדולה שקיימת היום בשוק, בסדר? זה מחשב של IBM, הוא יודע להריץ 200 טריליון חישובים, 204 טריליון חישובים בשנייה, יש לו ככה וככה מעבדים, מעבדים גרפיים, מפלצת. אני מספר את זה משתי סיבות. אחת שזה של IBM וזה שלי, ושלנו, ואני מתפרנס, מקבל משכורת ב-IBM. אז תמיד זה הכי טוב. שתיים, כי הוא מוגבל. זאת אומרת, כמה שהוא מפלצת, יש לו סף גבול. ואני רוצה להסביר. ישנם חישובים שמחשב יודע לעשות סבבה. מי יותר מהר, מי יותר לאט, הוא יעשה את זה בזמן שלו. וזה האזור הלבן. האזור התכלת זה אזור שבו מחשב קלאסי יעשה. אבל ייקח לו ים בזמן. ים בזמן ברמה של מאות או אלפי שנים, כמו הפיצוח של ה-RSA. סבב, הוא יעבוד, אבל זה כבר לא רלוונטי לי לאלגוריתם. אני לא אחכה את האלפי שנים כדי לקבל תשובה. וישנם חישובים או מטלות, שזה כבר גדול על המחשב הקלאסי. לא משנה, גם המפלצת שתיארתי מקודם. זה כבר לא בליגה שלו. ופה נכנס המחשב הקוונטי. בואו נראה כמה דוגמאות. דיברתם הרבה על כל הנושא של AI, רשתות נוירונים, סיפורים, עניינים. יש פה מאמר מלפני חצי שנה שאמר, הגענו לקצה גבול היכולת של
רשתות עמוקות או מסובכות. למה? כי המחשבים לא יודעים כבר לתכלל את זה ולחשב את זה. מחשב קוונטי יעשה את זה בכיף. דוגמה אחרת, קפה. אוקיי? מניח ששתיתם, כדאי אולי שהייתם שותים שלוק לפני ההרצאה הזאת, כי כל אחד עם עיניים מצועפות כבר, אבל קפה, בסוף, מי שלמד כימיה, זה ריאקציה בין 6 מולקולות. ואני ככימאי, אני לא, אבל ככימאי, היום אם אני רוצה לבצע חישוב או בדיקה או איזשהו ניסוי, אני צריך לקחת מבחנה עם חומר א', מבחנה עם חומר ב', להרבב לראות את התוצאה. אין לי יכולת לעשות סימולציה על ידי מחשב שיבוא ויגיד, זאת היא התוצאה, אל תעשה את זה. כדוגמה לא נעימה, פרופסור מאוד מכובד, בן אדם מבוגר, לפני 3 שנים, לא יודע אם אתם זוכרים, עשה ניסוי בטכניון, במעבדה שלו, בהנדסת חומרים, הניסוי לא הצליח, הבן אדם לא שרד, אף בסערה השמיימה, כנראה היה צריך גרד אותו עם שפכטל מהתקרה. אם היה לו את המחשב הקוונטי שידע לסמלץ, הוא היה נשאר בחיים. ישנם הרבה פעילויות ברמה הכימית שאנחנו לא יודעים לתת היום פתרון מחשובי, כי הוא לא יודע לעשות סימולציה. למעשה קופאין הוא 6, היום אנחנו יודעים לקחת את המחשב החזק ביותר ולסמלץ ריאקציה של 5 מולקולות בלבד. אבל לא רק קופאין, תסתכלו על המספרים, מים, אתנול, קופאין, סוכרוס, פניצילין, תסתכלו דוגמה, הקופאין צריך אורך מילה של 10 בחזקת 48, בביטים. יש מצב? אין מצב, לא נגיע לזה בחיים, זה גם לא ריאלי. אבל מחשב עם 160 קיוביט, סבבה, יודע לסמלץ את הקופאין. אתם מבינים לאן אני הולך? רפואה מותאמת אישית, בנייה של פתרונות כימיים חדשים, ביצוע ניסויים חדשים. לא באמת צריך לקחת בן אדם, פרופסור, אחד מהמבריקים בעולם, ולגמור את החיים שלו בגלל טעות באיזשהו ניסוי מעבדה. קנאביס, אם יש לך, אני אשמח בלי קשר לניסוי, אבל... דוגמה קצת מאפנה. בוא נבדיל בין איך מחשב קלאסי יעבוד לבין מחשב קוונטי יעבוד. מחשב קלאסי, אם אני רוצה, מכירים את המבוך הזה של בין העכבר לגבינה, בין החתול לעכבר, בין הלא יודע. אז מחשב קלאסי ילך מסלול אחד, ויחפש את המסלול השני, ואת השלישי, ואת ה-400,000, עד שהוא ימצא. איך יעבוד מחשב קוונטי? הבנתם, נכון? בום, הוא מעיף לך את כל התשובות, אתה מסנן, או סיבינג אאוט, מה שנקרא, אתה מוציא את מה שלא רלוונטי, ובבת אחת נשאר עם התשובה. אתם בטח תגידו, מה הדוגמה המטומטמת הזאת? אז לא, היא לא. יותר ויותר מכוניות אוטונומיות קיימות בשוק. וכל מכונית אוטונומית רוצה לדבר עם ה-Waze שלה כדי להגיע מנקודה א' לנקודה ב'. תבינו, מאות אלפי מכוניות אוטונומיות, במאות אלפי אפשרויות של מסלולים, שום מחשב קלאסי לא ידע להתמודד עם הצורך. מחשב קוונטי, לפי הדוגמה של העכבר והגבינה, סבבה, זה הבייסיק שלו, מזה הוא חי. אבל לא רק זה, כל התחום הזה של אופטימיזציה, כמו שהזכרתי, vehicle routing, flight planning, production planning וכו' וכו' וכו', אלה אלגוריתמים שכבר קיימים. למה זה עדיין לא בפרודקשן? למה עדיין לא פיצחנו את ה-RSA? כי עדיין לא הגענו לחושך המוחלט ולאפס המוחלט, כדי שאני אהיה בטוח שהתשובה שקיבלתי מהשאילתה הסטטיסטית מהמחשב, אני יכול לסמוך עליה. עכשיו, מה הפדיחה? זה כבר חישובים כל כך מורכבים, שאם אני אקח לבדוק על מחשב קלאסי, ייקח לי 1,000 שנה לקבל תשובה, לדעת אם זה נכון או לא נכון. אז אני לא יכול לסמוך על זה. אנחנו הגענו ל-127 קיוביט, שהתשובה שתתקבל אפשר לסמוך עליה, וזאת פריצת דרך מטורפת, לעומת מה שקורה היום בשוק, בעולם המחשוב הקוונטי בכלל. אז דיברנו על כל הנושא של טרנספורטציה וראוטינג אופטימיזיישן. דיברנו על כימיה, כל הקטע של כימיקל אינוביישן. אתם מבינים לבד, כל הרפואה מותאמת אישית, ואנחנו כבר עושים המון המון עבודה בפיתוח אלגוריתמים קוונטיים כדי להציע פתרונות של רפואה מותאמת אישית. דוגמה, מישהו יודע להגיד? קורונה. כל היכולת לרוץ ולהמציא את התרופה או את החיסון הרלוונטי ולא לחכות עכשיו 2 עד התשובה, זה הולך להיות העתיד והוא כבר כאן. האם המחשב הקוונטי כבר היה חלק מפייזר? לא, כי עוד אי אפשר לסמוך עליו, אבל האנשים שחושבים על מה יהיה בעוד 5 שנים קדימה, כבר בונים את האלגוריתמים האלה. פיננסים, כסף, תדמיינו כל הנושא של טריידינג, כל הנושא של סימולציות פיננסיות מטורפות, שלא עושים אותם כי אין כוח מחשוב כל כך, אבל המחשב קוונטי
שעושה סטטיסטיקה סופר מורכבת, זה על בייסיק שלו. קומפלקס סנאריו סימוליישן ומשין לרנינג ודיפ לרנינג ורשתות נוירונים מאוד מאוד מורכבות. תראו, זה העולם תוכן שבו המחשב הקוונטי עובד, אוקיי? קוונטום קימיסטרי, סימוליישן, קומוניקיישן, אלגוריתם, משין לרנינג, זה המקומות. אני רוצה להגיד משהו מאוד חשוב. אני לא רואה, מה זה מעניין את מה אני רואה, אבל העולם, מי שמתעסק בתחום הזה, לא רואה את המחשב הקוונטי מחליף את הלפטופ שלכם על השולחן. זה לא מה שהולך להיות. אתם תמשיכו לפתח את האפליקציה שלכם, בפייתון שלכם, בג'אווה שלכם, בסביבה שלכם, וכשתרצו בקשה סופר מוטרפת, תעבירו את הבקשה למחשב הקוונטי שימצא בענן, בתקשורת כזאת או אחרת, תחכו שנייה ורבע, תקבלו תשובה סטטיסטית ותמשיכו עם זה הלאה. יש לי פה סרטון, הנה ככה. The system looks as follows. You can sit in front of your terminal, write your program, you can send your zeros and ones. אני מעביר את הבקשה דרך האינטרנט, זה מגיע למחשב שממיר את הבקשה לקרינת מיקרווייב רלוונטית, הולך למחשב הקוונטי למעבד, עושה את המניפולציות על החלקיקים, מקבל את התשובה הסטטיסטית הרלוונטית, חוזר חזרה למחשב, ומשם אנחנו ממשיכים הלאה. An entanglement, an interference operations. טוב, יאללה, שתוק. IBM היא לא היחידה. אמנם אנחנו מאוד מובילים בחומרה, אבל אנחנו לא היחידים. יש את גוגל שעושים דברים נפלאים, מטורפים בתחום החישובים ובניית אלגוריתמים, באמת, כל הכבוד להם. אינטל, ריגטי, די-וייב, מייקרוסופט, אניוול, כולם. ואני לא רואה בזה תחרות באופן אישי. אני חושב שככל שיותר אנשים יהיו בעסק ויביאו את הידע שלהם ואת התובנות שלהם, כולנו נרוויח. תראו, זה נכון שצריך יותר ויותר קיוביט, סבבה, אבל צריך יותר ויותר גם entanglements כדי לקבל את הכוח הזה, אבל אני צריך גם יותר ויותר עוד שער ועוד שער ועוד חישוב ועוד חישוב, לעשות את החישובים יותר מורכבים, וזוכרים את הבעיה של הרעש, של החוסר יציבות? ככל שאני אתקדם בעומק של החישוב, אני אקבל הרבה יותר זבל, אני לא יכול לסמוך על התשובה. החוכמה היא לצמצם את הרעשים ולהגיע למחשב הרגיל. למעשה, אם הייתי רוצה לומר, בניתי את הגרף הזה שאומר, אנחנו בצד השמאלי התחתון פה, בסדר? ככל שיעבור הזמן, אנחנו נטפס ימינה ולמעלה, ואז באמת נגיע למקום של וואו, אנחנו בעולם אחר. למעשה, מי שאמר, AI, אל תיבהלו, לא ישתלט על האנושות, בעוד כמה שנים שהמחשב הקוונטי יהיה מספיק עצבני ומספיק יציב, הוא יעשה את מה שכולם מפחדים ממנו. אני שמח, בשביל זה באתי. כל מה שאתה רגוע, הכל טוב, אבל הקנאביס, אם אתה יכול להביא, זה ירגיע יותר. תשמע, יש את הפרופסור הזה מהדסה עין כרם שפתח חברה. לא, לא, זה בסדר. אני מילוט במקור, אני אסביר לך, לא צריך מחשב שזה. רוצה לומר בצורה ציורית שהיום אנחנו נמצאים במין כזה, כמו התמונה הזאת שמצאתי. ילד קטן שעולה על אופניים לא מקוילות, האופניים לא מאופסות, הילד עוד יד ירקה, אבל ברור לכולנו שמהר מאוד ועוד מעט הוא יתחיל לחרוש פה את האזור. כמו שאמרתי, IBM הגיע למצב מדהים של 127 קיוביט. ככה נראה המעבד. אני מסכם ואומר שזה בעצם שילוב של כוח מחשוב קלאסי עם ביטים, כוח מחשוב קוונטי עם אותם קיוביטים, והיכולת לקחת למגרשים אחרים לגמרי את העולם של הרשתות נוירונים וה-Deep AI, וזה העתיד שלנו. מי שלא עניין אותו עד עכשיו טכנולוגיה ומעניין אותו איפה הכסף, הנה הכסף. בביליון דולר. בנושא של קריפטוגרפיה, אופטימיזציה, משין לרנינג, סימולציה, העולם משקיע פה בצורה מטורפת. אם אתם ישנתם עד היום, חבר'ה, תתעוררו לעצמכם, זה העתיד שלנו. סבבה? עם כל הכבוד לקוברנטיס, ועם כל הכבוד, לא, יש לי המון כבוד לקוברנטיס. מחשבים קוונטיים, זה העתיד, וזה לא העתיד שם, אחרי האופל, זה כבר עובדים על זה, זה כבר קיים. אני לא אמרתי כלום על אופל, שדיברתי על קוברנטיס של גוגל, תעזבו אותי, למה לסבך אותי? השקעה של גופים בכל העולם, בביליון אוף דולרס,
לפי נושאים מסוימים בתחומים הרלוונטיים האלה. אם השקף לא מספיק גדול, זה ה-BCG, זה אתר צרפתי שמצאתי אותו. לא היה לי מספיק מקום להכניס את כל הדולרים בשקף אחד. שנבין בתור אנשי מחשבים, עולם התוכנה, עולם המחשבים בעולם המחשוב הקוונטי מתחלק לשלוש אוכלוסיות. כל מי שיעשה קוונטום קומפיוטינג, הכוונה לבנות אלגוריתמים קוונטיים, אני אומר משהו בינינו. מי שפה יש לו 30 שנות ניסיון בתכנות, לא עוזר לו כלום בלהיות מתכנת קוונטי. זה לוגיקה אחרת, זה ראש אחר. זה צורת תכנות אחרת, זאת חשיבה אחרת. כי חשיבה סטטיסטית של בום, תביא לי תשובה, תעשה סיב אאוט ותמשיך הלאה. זה לא תהליך כרונולוגי של פונקציונליות אחרי פונקציונליות אחרי פונקציונליות. זה מיינדסט אחר לגמרי, לקח לי הרבה לשנות ראש. חבל שאין לי זמן, יש לי במצגת הדגמה של אלגוריתם מעניין של ברסטיין ווזרני, אם תצליחו לזכור את השמות האלה, תחפשו אותו, הוא ממש מסביר איזה מגניב מתכנתים על מחשב קוונטי. יהיו את החבר'ה שיעשו קוונטום סנסינג, זה כל הקטע של הברזלים עצמם, החיישנים, היכולת לאבד ולשלוט ולנהל את המניפולציה על החלקיק, ויהיו את כל אלה חבר'ה שיעשו את הקומוניקציה, את העברת המידע, שמירת המידע, אגירת המידע, אפרופו הצפנה קוונטית, כי את ה-RSA כבר בתיאוריה מחקנו, הוא כבר לא רלוונטי, החבר'ה האלה ישקיעו פה. עדיין להשוות את השקף הזה לשקף של כסף, וכמו שאתם רואים, זה שקפים שהוצאתי מאתר של מקנזי. הנה הכסף בכל אחד מהנושאים האלה, חבר'ה. זה באמת המחר של עכשיו. אני חושב שאנחנו בהזדמנות פז, להורים שלנו היה את המצאת המיינפריים, כשהיינו קטנים, לא אתם הקטנים, אנחנו הקטנים, המציאו את ה-PC, היום מומצא המחשב הקוונטי, וכדאי להיות early adapters. מה קורה בישראל? 4 חברות סטארט-אפ מגניבות לגמרי, קלאסיקה, IQ, קדמה, קוונטום משין וקוונטלר, קלאסיקה, IQ קיבלו השקעה והשקעה של $63 מיליון, קוונטום משין קיבלו $27 מיליון, קדמה זה פרופסור דורית אהרונוב, שם מבריק בעולם הפיזיקה הקוונטית, עם החברים שלה ממכון ויצמן הקימו את הסטארט-אפ, יש גם את החבר'ה האלה, זה לגבי מה שקורה בישראל. אנחנו לא הרבה, אבל כל אחד עושה פה דברים מדהימים. אנחנו תפסנו באמת שם מעניין מאוד בעולם. IBM, בנוסף לזה שהיא מוכרת את המחשב הקוונטי, בנה בעצם את הקוונטום נטוורק. זאת אומרת, תבואו ותצרפו שיתוף פעולה, ותביאו כל אחד את הידע, ותקבלו את הידע ההמוני שנוצר על ידי השוק. אני רואה את הסימונים כבר, אז אני אדלג הלאה. ועוד ועוד ועוד, מחירה לגרמניה, מחירה ליפן, לאוניברסיטאות, העסק עובד כבר מגניב. זה הזמן שהיה לי, זה השם שלי, זה הטלפון שלי והמייל שלי, ואני ממש אשמח שתהיו איתי בקשר. תודה וביי. תודה רבה, אבי.